7 בבוקר. הנה חבר שלי. והנה אני. מעיין, בואי רגע. הנה חברה שלי. יאללה, תרדו לאכול ותקראו לי עוד שעה. חברים שלנו. חבר שלי. החבר שלי. יאללה, נו. יאללה, ואתה חבר שלי. הנה חבר שלי, אני... כולנו חברים. איך נשרפתי, איך נשרפתי. רוני, מה הקשר? מה, היא לא מתה זאת? בוקר טוב לי. חנו! אונס, אונס. לא! אתה יודע מה בא לי לעשות? לתת להם מפה אחת. לא. למה? כי כואב לי? כי את יודעת שאני שרוף? חבר שלנו? לא אחרי מכות כאלה. אתה חבר שלנו? חבר שלכם בסבב המים. יניב כבש את כל בנות אילת. ונכון יניב? בטח, פעמיים. כל בנות אילת הוא כבש. אנחנו מצאנו לו כלה. סודנית. סודנית. כמה סודנים יש פה, זה לא מצחיק. הוא מאוד אהב איך שהיא מסדרת את החדר, והוא נשבע בקסמיה, והוא החליט שהיא תהיה אשתו. מה זה? לכן, תאשר. יש אישור. יש את הניקיונות אולי שלי. תהיה. למה ככה? אני מגעיל, למה אתה זורק ככה דברים? למה? מעיין. אחי צלמי אותי קצת. מעניין איך זה נראה בצילום שהטלפון נזרק. שאתה מושפע. Dame tus besos, mírame a los ojos, júrame tu amor. אני יכולה להתחיל להתלבש ברשותך? כן, תביא את האייפון, סגרי את הצילום. ביי.